מסעדת הגוש, בשלומך. בסדר גמור. הגוש הגלילי, למה יש גושים אחרים? לא. הגוש הגלילי, אז מה זה הגוש? הגוש זה קיצור של הגושרים. המסעדה ממוקמת ממש בשער הקיבוץ. והמסעדה כבר הוקמה ב-93, עברה כמה מהפכים. בינואר 2008 היא הפכה להיות רשמית מסעדת שרים ודגים. המסעדה ממוקמת על פלג של החצבן שנקרא נחל הכורד. יושבים משני צידי הנחל, ומסעדה מתמחה במסעדת שרים ומצמים שמוגשים על גריל פחמים שולחני קטן. המסעדה בחורף, יש לנו בית עץ פיני, הגיע מפינלנד, הציבו אותו במקום עם אח עצים, עם אווירה מאוד נעימה, מאוד חמימה, ובקיץ עוזבים תחת עצי תאנה, ככה עתיקים, מאוד נעים, שקט, אחרי שמטיילים באזור, עושים כל מיני פעילויות, קייקים ומסלולים וטיולים, באים, יושבים במסעדה, בצהריים יושבים בתוך המבנה, ובימים חמים בצהריים יושבים בתוך המבנה ממוזג, ובערב יושבים בחוץ, וזה מקום כזה כיפי לשבת שם, יושבים שם שעתיים, שלוש, על בקבוק יין, זה ממש כיף. הזכרת שהמסעדה היא מסעדת שרים וגם דגים, הדגים הם מקומיים, מגיעים מהחצבן? הדגים הם מקומיים, ובעונה יש לנו גם דגילה. הדגים הם תפורי מהדג, ודגים אחרים שהם מביאים, בעונה הבאה. מה עוד יש לאכול? כי אני יודע שמי שמאזינה לנו עכשיו מהצד השני של האולפן היא נירה קטנה, המבקרת שלנו היא רק בת 8, אבל היא גם היא אוהבת ללכת במסעדות. אז מה אתם יכולים להציע למשל לילדים? יש תפריטים מיוחדים לילדים, כמובן המבורגרים, שניצלים, פסטות למיניהם, מה שהילדים אוהבים. יש לנו גם מנות צמחוניות לצמחונים, כי לא כולם חובבים בשר הכבד. אז אנחנו פשוט לכל האוכלוסייה, משפחות, זוגות, מי שבא ברוך הבא. מי שבא רק ברוך הבא. תגיד, מי מגיע קרניבור כמוני שבאמת אוהב בשר? אני תמיד שואל את השף, מה אתה יודע לעשות הכי טוב? מה אתה הכי אוהב לאכול במסעדה? אז מה ההמלצה שלך? אנטריקוט פריים, 400, מסדר אותך חבל על הזמן. שמת לב שהחיוך מתפשט לי על הפנים, ככל שאתה ממשיך, גם מהמשקל שלו דרך אגב? 400 גרם. לא בגדול, שיהיה אפשר אחרי זה... 400 זה לא גדול? לא, שיהיה אחרי זה אפשרות לקום ולצאת, יש לנו גם הרצאה לכאלה שכבדים, אפשר לשכב איזה חצי שעה ואחרי זה לצאת להחציב. כמה מקומות תחילה המסעדה? בקיץ אפשר לשים 250 איש בחוץ ועוד 100 בבית, בחורף זה רק 100, זה רק הבית עובד, בחוץ מקופל, וזהו. בדרך כלל פשוט אפשר להיכנס בדרכך מכאן שם או שכדאי להזמין מקום מראש? רצוי להזמין מקום, רצוי לתאם, אבל גם על הדרך אפשר להיכנס, אנחנו נקבל כל אחד באהבה. אנחנו יושבים כמובן על ציר 99, קריית שמונה בניאק, אנחנו באמצע בדיוק. וחובבי הכשרות שבינינו, המקום כשר? המקום כשר, המסעדה כשרה, עם סיכום מיוחד של כשרות, אבל כן, המסעדה כשרה. תודה רבה לך. אותי עשית לפחות רעב.